מאיה, מנהלת מרכז אדמה, רואה שליחות להביא את פועלה לכל האוכלוסייה, ולא רק למי שיש לו כסף, כמו שקורה כיום. מזל, ספרי לי קצת על הרגע הראשון, את יודעת שאת בהיריון, זה הילד הראשון שלך, ויש כל מיני מחשבות, חששות, דברים שעוברים לך בראש. קודם כל, הידיעה שאני בהיריון זה הרגשה מאוד נפלאה, מאוד כיפית לחשוב שזה משהו שקורה לך. ואז יחד עם זה מתחיל גם הרגשות ככה המעורבים, כאילו השמחה והכיף של ההיריון, וגם החששות של איך יהיה ומה יהיה. איפה מגיע השלב שבעצם רוצים להתחיל ללמוד איך להתמודד עם ההיריון, איך להתמודד עם הלידה שמתקרבת ובאה, אם לגשת לעזרה מקצועית? אני ישר ככה שהתחלתי את כל התהליך והגעתי לשלבים יותר מתקדמים בהיריון, אני שמעתי על אנשים שעשו קורס הכנה ללידה, ושמעתי על כל מיני נשים שעשו כל מיני קורסים למיניהם, וזה היה נראה לי שאני גם, זה היה נראה לי די טבעי שגם אני אעשה את זה. זאת אומרת, זה היה איזשהו משהו בתהליך שאת יודעת שאת עוברת אותו גם. ואז הגעתי לזה, ועשיתי את הקורס הכנה ללידה עם מאיה. שזה קורס, את יודעת, שבהתחלה כולם אומרים לך, את מגיעה ללידה, את שוכחת, את לא זוכרת איך נושמים ואיך תנשמי, וכשזה כאבים של צירים את לא זוכרת שום דבר. כי בעצם הליווי, זה המטרה של להזכיר איך נושמים בזמן הצירים, ולהזכיר איך ללחוץ בזמן הלידה, או כל הליווי עצמו. זאת אומרת, הליווי עצמו נותן תחושה של רוגע. קודם כל, אין דבר כזה נורמלי, לא נורמלי. כל התהליך של הריון ולידה זה תהליך מאוד אינדיבידואלי לכל אישה. יש כמה דברים שרוב הנשים צריכות לשים עליהם את הדגש. למשל, בתחום של התחזוקה של הגוף. העובר לא נכנס לחוסרים בעצם אף פעם, אלא אם כן האמא היא בחוסר מטורף שאז גם הוא נכנס אליו, אבל לרוב זה לא קורה. בגלל זה, מי שנכנס לחוסרים מאוד מאוד גדולים, אם היא לא מתחזקת כמו שצריך מבחינת תזונתית ומבחינת תוספים, זאת האמא. זה מאוד חשוב לתחזק את הגוף כמו שצריך, אם זה מבחינת תזונה, ואם זה מבחינת תוספים, אם יש בעיה של, למשל, הטמעה של ברזל בגוף, ואז צמחי מרפא בצורת טינקטורה, או חליטות יעזרו מאוד לתהליך הזה של ההטמעה של הברזל בגוף. אבל לידה בעצם זה דבר לגמרי טבעי. אנחנו רואים בעלי חיים יולדים בלי שום עזרה, בלי שום רפואה. אנחנו רואים נשים נולדות בבית בצורה טבעית. למה בעצם צריך את כל הייעוץ, את כל התמיכה הזאת? הרבה מאוד נשים חוות בנוסף לשמחה של ההיריון, גם כל מיני פחדים. אם זה לידה ראשונה, פחדים מזה שזה תהליך שזה פעם ראשונה היא נמצאת בו, אם זה כניסה לאימהות, גם האבא בעניין הזה, כניסה לאבהות. אחד מהדברים שאני רואה בתור אחד מהשליחויות שלנו, בתור תומכות לידה, זה באמת לעשות את החוויה המתקנת אם צריך, לחוויה קודמת לא מוצלחת, או פשוט להפוך את הלידה לחוויה הכי מדהימה שהזוג עובר בחיים שלהם, כי זה באמת חוויה מדהימה והיא יכולה להפוך, אם היא לא מנוהלת כמו שצריך, גם לסיוט. רוב הנשים כיום בארץ יולדות בבתי חולים, וזה לא ממש סביבה טבעית להם. והכנה נכונה ללידה בעצם יכולה לתת להם את הכלים איך ליצור להם את הסביבה הכי טבעית שלהם בתוך בית חולים, בבית יולדות. וזה על ידי דמיון מודרך, זה על ידי הנחיה של אורות מעוממים, מוזיקה, לתת להם יותר להרגיש בנוח בסביבה הזאת, וגם אחד מהמפגשים הוא בעצם בחדר לידה. להכיר את הצוות שהוא נחמד ולא לראות אותו פעם ראשונה באותו יום, להכין את החוזה של הלידה, מה רוצים שיהיה, מה לא רוצים שיהיה, שזה לא פעם ראשונה נוחתים במקום ביום של הלידה עצמו. מי זו בעצם הדולה, ובכלל מאיפה מגיע השם הזה? דולה זה בעצם מילה יוונית, שהפירוש שלה הוא משרתת למעשה. התפקיד שלנו הוא לשרת את האישה מההתחלה ועד הסוף. אנחנו שם בשביל האישה. אני בתור נטורופטית גם המון יוצא לי לעבוד עם נשים, עוד לפני שהן נכנסות להיריון, בקטע של ההכנה של הגוף להיריון. במהלך ההיריון כל מיני בעיות, אם צצות כל מיני בעיות, אם זה בחילות, אם זה חיזוק דם אם צריך.
כל הנושא של הקורס הכנה ללידה, וגם בלידה עצמה, מההתחלה בעצם ועד הסוף, ואחרי שמסתיימת הלידה, הדרכת הנקה. למרות שיש מדריכות הנקה זה התפקיד שלהם. אבל גם הדולות יש להם את הכלי של ההדרכה הראשונית. הרבה מאוד צעירות ולא מנוסות פוחדות לגעת בתינוק שלהם, מפחדות להזיק לו, מפחדות להתקרב אליו, מה את מייעצת להן? בנושא הזה קורס עיסוי תינוקות מאוד יכול לעזור, כי הוא נותן להם את הביטחון לגעת מגע מלא ולא מפוחד בילד, כי התינוקות ישר מרגישים את זה והם מאוד לא נינוחים. הם מאוד זקוקים למגע מצד אחד, ומצד שני כשהוא לא בוטח הם מרגישים את זה ישר. ובגלל זה עובר אליהם והם פחות נינוחים, וזה מאוד חשוב להם המגע הזה, הבוטח, כי אנחנו האדמה שלהם למעשה. סך הכל אני חושבת שהכי חשוב זה שזוג מגיע מוכן ללידה ונעזר בדולה או עזרה מקצועית אחרת, יש לו את הכלים ביד לשמור על התהליך כמה שיותר טבעי, ושיעבור על הצד הטוב ביותר והקצר ביותר, ככה שהלידה תהיה פחות בסיכונים של התארכויות והתערבויות מיותרות.